אותו, זה עוד קצת. שלום לכם. זו ועידה בינלאומית מאוד חשובה בוורשה. המוקד הוא איראן. זה מאגד את ישראל, את ארצות הברית, מדינות באזור, מדינות גם מחוץ לאזור. ואני חושב שיהיו שם מפגשים מעניינים. האם אתה צפוי לפגוש שרי חוץ מהמפרץ? אני חושב שיהיו שם מפגשים רבים ומגוונים, חשובים. יש כאלה שנסגרו, שנסגרו כבר? סליחה? יש מפגשים שכבר נסגרו, שנסגרים עליהם? בשביל מה אתה נוסע אם אתה, אם הכל כבר גמור מראש? האם האיראנים צריכים להיות מודאגים מהוועידה הזאת? אני מקווה שכן. איראן שולחת לנו איומים ביום המהפכה ה-40, הם איימו להחריב את תל אביב וחיפה. ואמרתי שהם לא יצליחו בזה, אבל אם הם ינסו, אז אני חוזר ואומר, זה יהיה יום המהפכה האחרון שהם יחגגו, המשטר הזה. אנחנו מפעילים הרבה מאוד אמצעים והרבה מאוד גורמים נגד התוקפנות האיראנית, נגד הניסיון שלהם להתחמש בנשק גרעיני, בטילים בליסטיים, את פעולות הטרור שלהם באירופה אנחנו חושפים פעם אחר פעם, וגם את הניסיונות שלהם להתבסס בסוריה אנחנו בולמים פעם אחר פעם, יום אחר יום. ראש הממשלה, אם הרמטכ"ל הוא שמאל חלש, מדוע מינית אותו לרמטכ"ל? אם הרמטכ"ל גנץ הוא שמאל חלש, מדוע מינית אותו? טוב, אתם תבואו ואולי יהיו לנו תדרוכים, אני אוכל להשיב על שאלות רבות וטובות. היחסים שלנו עם מדינות האזור, כולן, חוץ מסוריה, הם יחסים טובים מאוד, והתיאורים שמתוארים כאילו יש לנו נתקים איתם עם ההפך מהמציאות. המציאות היא שהיחסים האלה הולכים ומתהדקים. אינני אומר שהם כולם גלויים, הם לא כולם גלויים, אבל חלק מזה גלוי. והם, איך אומרים, אפשר לראות את זה מעל פני השטח, אפשר לראות את זה באוויר. האם אתה יכול לאשר שנפגשתי עם הנסיך בן סולטן? כן, ביקור באומן. תדונו גם בפגישות שלך עם פומפאו ובנץ, גם הנושא עסקת המאה המתגבשת, זה הפרטים האלה? אני לא חושב שזה יעמוד במרכז הדיונים, אני לא חושב שגם פנץ ופומפאו מטפלים בזה. הם מטפלים בדברים אחרים, ובדברים האלה אני הולך לדון. אבל אם האמריקאים יחליטו להקים את מדינה פלסטינית, אתה תתמוך? אני חושב שעצם קיום הוועידה הזאת, שבה ישראל, ארה״ב כמובן, מדינות שונות בעולם ומדינות באזור, יושבים במקום אחד, באולם אחד, ודנים על נושא אחד, שהוא לדעתי הנושא החשוב ביותר לביטחון הלאומי שלנו, זה הישג, הישג חשוב מאוד. אני מאוד, מאוד מעריך את היוזמה האמריקנית, שאני מלווה אותה ואני שותף לה חודשים ארוכים. מה יחשב הצלחה בכנס הזה? עצם קיומו. מה יחשב הצלחה? הפעולות שאנחנו עושים לבלום את איראן. אנחנו פועלים, בולמים את איראן. אני יכול להגיד לכם שיש... אתמול בלמנו את איראן? אנחנו פועלים כל יום, כולל אתמול, נגד איראן, כל הזמן. נגד איראן, נגד הניסיונות שלה להתבסס באזור. וגם אני יכול להגיד לכם, חד משמעית, שהלחץ הכלכלי מורגש בניסיונות של איראן נגדנו, משום שאנחנו רואים את השבר הכלכלי משפיע גם שם. אנחנו רואים קיצוץ של תקציבים, קיצוץ של כוחות, משיכה של כוחות, ואנחנו רואים את זה בכל הזירות מסביב לנו, בלי יוצא מן הכלל. אנחנו רואים את זה בסוריה, אנחנו רואים את זה בלבנון, אנחנו רואים את זה גם בעזה, ורואים את זה גם במערכות של נשק, שלום לך, מערכות נשק חשובות מאוד, שאיראן מתקשה להציב, בין השאר, בגלל הבעיות התקציביות, קודם כל בגלל ההתנגדות האקטיבית הצבאית של ישראל. תודה רבה לכם. It's a very important conference. It's a conference that unites the United States, Israel, many countries in the world and many countries in the region. Arab countries against Iran's aggressive policies. It's aggression. It's the desire to conquer the Middle East and destroy Israel. And what's important is that many, many countries are uniting against this aggression. I think that's a very important message. What's the statement bringing the U.S. policy to Europe? What does who it mean? Who opposes the American policy regarding Iran? Well, it's a refreshing thing to see in Europe because there's a curious thing happening in Europe. Iran is actually
sending its terrorist squads, and they've already killed people in Europe. It's sending these terrorists there, and at the same time, certain European governments are courting Iran and trying to curry favor with them and give them advantageous terms or ways to go around the American sanctions. So the fact that in Europe right now, in Warsaw, so many countries are being represented, including European countries, the fact that on European soil today, there is a meeting ground on this, I think is very important. You're saying that it's not on foreign ministers? I'd like to ask Europe what they think they're doing. I mean, Iran is sending terrorists to European capitals. And at the same time, European governments, I should say some Western European governments, are helping Iran. It's just mind-boggling. But it's not the first time, it's not the first time that we've seen this folly in certain parts of Europe. Are you planning to meet Arab leaders? Well, I'm planning to see everyone who's there in a big, one big, great room. עוצמות עיניים הן שמות כיסוי בכוח. איך אפשר להתייחס לזה אחרת? הן פשוט מתעלמות מהעובדה שאיראן שולחת מרצחים לתוך הריהם, שאיראן מפעילה חוליות טרור בתוך המדינות שלהם, ובאותה עת המדינות של אירופה מחזות אחר איראן ומנסות למצוא לה כל מיני מעקפים לסנקציות האמריקניות. אם יש דבר שהוא אבסורדי, זה הדבר. אנחנו אומרים את זה, אנחנו גם חושפים, אני לא מסתיר את זה. ישראל בפעולותיה, בזרועות הביון שלה, היא זו שחושפת את רשת הטרור האיראנית באירופה ובעולם בכלל, אבל קודם כל באירופה. ואנחנו מפנים את זה לשירותי הביון של אירופה, הם גם הצלחנו לעצור כמה מקרים כאלה, והממשלות הללו באירופה יודעות היטב שאיראן היא מדינה טרוריסטית שפועלת ללא שום סייג, ויש בזה איזו הבעת זלזול עמוקה של איראן מול ממשלות אירופה. כאילו זה לא משנה מה נעשה לכם, אתם תבואו והתחננו אלינו. זה חייב להשתנות. אולי, ואני מקווה, שהכינוס הזה יהיה התחלה של שינוי. אבל ראש הממשלה ביום חמישי מתפגוש את נשיא איראן, יהיה נשיא רוסיה פוטין.